הם פשוט מילאו את המקום החסר שכל כך הייתי צריכה וזקוקה בו, והם היו שם, והם באו גם בזמן הכי טוב, בדיוק בזמן שהייתי צריכה את זה. מצמצמים רווחים, כדי שאף אחד לא יישאר מאחור. המעבר מהשירות הצבאי או הלאומי לחיים הוא אתגר. יש כאלה שהוא יוצר להם רווח שקשה לסגור. מצמצמים רווחים הזניקה מאות צעירים, צמצמה את הרווח בין החלום לבין המימוש. זה נתן כוח, אני פתאום יכולה לראות עצמי מהצד לא פריירית. תוצאים רווחים, זה סביבה שגורמת לך לגדול. והנה, כמו שאתה רואה, יש לי את הביטחון לבוא ולהגיד את זה. אני זה אני, ומי יכול עליי? אין שאלה אם זה עובד או לא עובד. זה עובד בענק. אלה החונכות והחונכים שלנו. אלה הצעירים והצעירות. חיברנו בין אנשים שלעולם לא היו נפגשים. החזרנו תקווה לצעירים. הצלחנו לשנות חיים. כל אחד או אחת. קודם כל להיות החבר שלו, להיות בן השיח או בת השיח. יש מפגש עם בן אדם, אני יכול להגיד מניסיוני, איך שאני מבין את הדברים, הוא יגיד מניסיונו, יש מדברים כמו חברים. בהתחלה זה היה כאילו מוזר, שאני נכנס לבית שהוא לא שלי הוא מביא את עצמו, ויש לו הרבה מה לתת. במקרה שלי זה כאילו נתן לי להתמקד, נתן לי את הביטחון לראות שכן אם אני חולם ושואף גבוה, אני כן יכול להצליח את זה. אני לא יודעת אם הוא יותר מקבל פה, דרך אגב. לקבל אותו בהתלבטויות שלו, במחשבות שלו. נגיד, הילדים שלנו לא רוצים לשמוע אותנו, הם לא שואלים אותנו, והם לא תמיד רוצים, אתה יודע, והוא רצה לשמוע אותנו. כן. המעט שאני יכול לעשות זה להגיד להם תודה, כל מה שהם עשו לי כל התקופה. אנחנו רוצים לתת לעוד רבים וטובים את האפשרות לפרוץ את הגבולות. אנחנו רוצים להבטיח שצעירים נוספים יעזו לחלום ויגשימו את עצמם. עכשיו יותר מתמיד, כמה שעות בשבוע משנות חיים. בואו להיות מלווים. זה מדהים שבסך הכל ממפגש בין מבוגר לצעיר יכול לקרות כזה דבר. עזרה קטנה שלנו לצעירות ולצעירים שנתנו הכל בשירות, זו הדרך של כל אחד מאיתנו להשפיע על דור ההמשך, הדור של הילדים שלנו. עכשיו, הזמן לצמצם רווחים. זה שווה המון. זה נתן לי, באמת, זה נתן לי ים. למעלה מ-650 צעירים כבר יצאו יחד איתנו למסע. הצטרפו אלינו לעמותה, כחונכים או כצעירים, כדי לסלול דרך בטוחה להצלחה. מוזמנים לתרום לעמותה דרך האתר שלנו. כולנו מצמצמים רווחים ולא משאירים אף אחד מאחור.